שלום וברכה. אנחנו היום בעזרת השם פותחים בסימן שמ"ם א', הסימן שעוסק בענייני האנינות. אז בסימן הזה אנחנו נראה בעזרת השם יש מעט סעיפים, אבל הם מאוד עמוסים. ואנחנו קודם כל נגיד שהמושג של אונן מופיע בתורה. התורה אומרת לא אכלתי בעוני ממנו, כלומר יש איסור לאכול מעשר שני באנינות. אנחנו מוצאים גם כן שאהרון הכהן, כשמשה רבינו שואל אותו מה עם אכילת החטאת, הוא אומר הן ותקרני אותי כאלה, כן, הן היום מה שקרה לו, ותקרני אותי כאלה היטב ואכלתי חטאת היום היטב בעיני השם. כלומר, אומר אהרון, איך יכול להיות שאתה משה רבינו מבקש ממנו לאכול קורבנות והרי קרה מה מה שקרה. אם כן, אנחנו רואים שמדאורייתא המושג של אנינות, איסור אכילת מעשר שני, איסור אכילת קודשים. לעניין איסורים אלה, אנחנו רואים שהדין הזה של אנינות הוא דווקא ביום ולא בלילה. זו אמנם מחלוקת בגמרא, אבל הגמרא מסיקה שאנינות יום זה דאורייתא, אנינות לילה זה דרבנן. וממילא אנחנו מבינים את הדין שכתוב במשנה בברכות שרבן גמליאל הוא רחץ בלילה הראשון שמתה אשתו, כן? ושאלו אותו תלמידיו, הרי לימדתנו רבנו שאסור לחרוץ, והוא אמר להם מסתניסן. שואלת הגמרא איך יכול להיות, ואז אומרת הגמרא כסבר רבן גמליאל שאנינות לילה דרבנן ובמקום צער של הסתניס לא גזו. יפה. עכשיו אם כן, מצינו דין אנינות. האם מן התורה יש איסורים על האונן? איסורים, דיני איסורים על האונן. והאם האנינות ביסודה יש לה השלכה מעבר למעשר שני וקודשים על האונן? כפי שנראה בעזרת השם בהמשך, יש בזה מחלוקת ראשונים. כאשר דעת הרמב"ן היא שיש דין אנינות מן התורה, כולל איסורים מן התורה על האונן. כן? לדעת התוספות והראש, שאין דין אנינות מן התורה על האונן. בעזרת השם נראה את זה בהמשך, זה גם תלוי בדין האבלות. אנחנו נתחיל עכשיו, והיסוד של האנינות, נברר אותו בעזרת השם יותר, כשנגיע לסעיף ה. אז נתחיל בסעיף ה. מי שביתו מוטל לפניו, אז אסור לו לאכול בפני המת. גמרא בברכות דף י"ז עמוד ב', אומרת הגמרא שמי שמתו מוטל לפניו אסור לו לאכול בפני המת, אלא הוא יאכל בבית אחר, כן? ואם אין לו בית אחר אז יאכל ליד המת עם מחיצה, אם אין לו מחיצה יעשה בית פניו. מה הסיבה של הדין הזה? אז רש"י אומר לנו בדיוק מדין לועג לרש. טוב, התז כתב, אם זה מדין נוהג לרש, אז צריך להבין, כן? מה הסיבה שדווקא הקרוב אסור. התז הבין שדווקא מתו, כלומר דווקא הקרוב אסור. ואז התז אומר, כנראה שהדין של נוהג לרש פה הכוונה, שכאילו הקרוב אומר, לא אכפת לי מהמת, לא צריך לרוץ לטפל בקבורה, והדבר הזה הוא בעצם לעג על המת שהוא במצב של חוסר יכולת לפעול. יפה, זה דברי התז. אומר הפתרי תשובה, לפי הבן הזו, זה דווקא בזמן ששייך לגבור, אבל בזמן שלא שייך לגבור, לא יהיה את האיסור הזה. ועל כן אומר הפתרי תשובה, לפי התז מסתבר שאין את הדין הזה בשבת. שהרי בשבת לא קוברים, ואם כן בשבת, אם הוא אוכל ליד המת, אין פה לועג לרש, שהרי אין פה זלזול בזה שהוא לא מתעסק בקבורתו, כי בלרח אם לא ניתן להתעסק בקבורה. השך כתב שהדין הזה של איסור אכילה בפני המת הוא גם בשבת. אומר הפתרי תשובה, מה אתה רואה מהשך? אתה רואה מהשך שזה לא קשור האם אני יכול לקבור אותו עכשיו או לא, אלא כנראה זה דין לועג לרש, הכוונה, יש מי שלא יכול לאכול, ויש מי שיכול לאכול, כן? זה לועג לרש.
וממילא הדין הזה קיים תמיד, וממילא להשך יש לומר שהדין הזה לא קיים דווקא בקרוב, אלא גם באחר, אלא גם בכל אדם. הפתקי תשובה השיג שלדינה ישינו כדברי השך, דהיינו שכל אדם וגם בשבת אסור לאכול לפני המת. אמנם, שימו לב, הדין הזה הוזכר כאן, אבל בעצם הוא לא שייך לדיני האונן. כלומר, מבחינה מציאותית, השאלה נשאלת באונן, זה לא חלק מדיני האנינות. זה עניין שפה של כבוד המת. זה רק על הקרוב שהיה על כולם. אז זה לפי השאר זה על כולם. כן. רבא, מה פה לא הגלרש, ראים את זה בציצית, שאסור ללכת... כן, שהוא לא יכול לקיים את המצווה, ואני יכול, אז גם פה, הוא לא יכול לאכול, אני יכול לאכול. בסדר, אבל לאכול, זה לא איזה מצווה. חשבתי שלא הגלרש, זה בגלל שהוא לא יכול לקיים את המצווה. זה נכון, אבל... האכילה, דווקא אותי לא צמח, ברוך השם נפטרתי מהאכילה והחומריות. הוא שאוכל הוא הרש, בעצם. כאילו, ככה אני... לא, אני לא טוב שזה בגלל שהוא לא יכול, אני יכול. אז זה, אני אוכל, כאילו, פה כלום לא קורה, כאילו, כאילו, מה שנקרא, אין פה שום דבר, אין פה אף אחד. יש פה אמורה להיות איזשהו, כאילו, איזשהו רטייה. לידו של מת, נקרא לזה איזשהו ככה כבוד, כן? איך יש לכם מסתדר עם הגמרא וברכות? כי שם ממש מה שדווקא על הקרובים של המת, היא גם עוסקת בדיני תפילין, בדיני... אז רגע שנייה, אז באמת הדין הזה לא קשור, לכן אמרתי, זה בדיוק מה שאני מדגיש פה, שהדין הזה הוא הוזכר בדיני האונן, כי במציאות זה מציאות של אונן. אבל הוא לא באמת שייך לדיני האונן. עכשיו אנחנו נתחיל בדיני האונן. זה הוזכר באותה ברייתא, אבל זה לא שייך. זה בדיוק, זה הנקודה. הוא לא הסביר. אני מסביר כדי שנבין את החידוש שבדברי השך בדבר הזה. טוב. אתה יודע מה שעשו בשבת, זה לא השך. מה? שח. שח, כן, לא? כן, שח. טוב, עכשיו, האונן פטור מכל המצוות האמורות בתור. בגמרא, בברכות דף י"ז עמוד ב', הגמרא אומרת לנו שהאונן פטור מכל המצוות שבתורה, הוא לא מזמן, לא מזמנים עליו, הוא לא מברך, כן? וכו'. טוב, אומר הראש, דע לך, מה שכתוב שאין מזמנים עליו, הכוונה לא מצרפים אותו לזימון, אין מברכים לו, הכוונה שאין מברכים לפניו והוא עונה אמן, ובכלל כתוב בירושלמי שהעונה לא עונה אמן. עכשיו, הירושלמי שואל, מה הסיבה באמת שהוא פתור? מה הסיבה שהעונה פתור מכל המצוות? והירושלמי מתלבט בדבר הזה, אומר שתי אפשרויות. או מצד שעסוקים במת, כלומר בגלל שאדם עסוק בטיפולו, בטיפול הקבורה של המת, אם כן, הוא עסוק במצווה, וממילא הוא פטור מן המצווה. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, משום כבודו של מת. דהיינו, לא מצד שהאונן עסוק בפועל במת, אלא אנחנו אומרים בעצם שכבודו של המת, שהקרובים שלו, כל מחשבותיו נתונות רק בו כל היום. גם אם זה לא מחשבות של איך אני קובר אותו. אבל הראש עסוק במת, כן? לא מסיחים דעתה מן המת. וזה בעצם משום כבודו של מת. וכמובן, לפי הבנה זו, כן? זה לא קשור לדיני העוסק במצווה פטור מן המצווה. טוב, עכשיו בואו נראה מה נפקא מינה בין שני הטעמים האלה ואיך פסקו הראשונים. לפי הטעם השני, איך הוא מסתדר בגמרא של הכתפים? אם זה כבודו של מת, לכאורה גם אם באמת את זה לכתפים, למה עכשיו זה מסתיים? יפה, זו שאלה טובה. כי במצב הזה אנחנו נאמר שבעצם הסתיים כל הטיפול במת, לגמרי. זאת אומרת, נכון שמצד כבודו של מת, אבל כל עוד שהוא לא נקבר, כל עוד שהוא, בעצם כל עוד שלא נגמרו ענייניו. גם אם אני לא, גם אם הבן אדם עצמו לא מתעסק, אבל עדיין יש פה עסק. אבל אם בעצם כל מי שצריך להתעסק, סיים להתעסק, זה כבר לא שייך. ככה לפי הבנתו. טוב, כבוד הוא גם נגרר בעצם. מה?
סוג של כבוד שהוא נגרע מהעיסוק. נכון, זה סוג של כבוד שגם הוא נגרע מהעיסוק, כן? זה לא כבוד שלא קשור לכלום. אבל אני לא צריך פה את הדין של עוסק בפועל בקבורה, אלא תרות בקבורה, כן? חושב על הקבורה, מתעסק בעניינים הקשורים איכשהו, כל זה. טוב, אז רש"י כתב, כשאנחנו מתעסקים על הדין הזה שהאונן פטור מן המצוות, מדברי רש"י עולה שזה פטור, אבל אם הוא רוצה, הוא יכול. וכך הבין הבית יוסף בדברי הרמב״ם, שאם הוא רוצה, הוא יכול. עכשיו שימו לב, איך הם הבינו את הדין הזה של האונן? אז כנראה שזה לא, כמובן, זה לא מדין עוסק במצווה פטור מן המצווה. כי עוסק במצווה פטור מן המצווה, אז הוא לא צריך להתעסק עם דברים אחרים. אז בפשטות הם הבינו שזה מצוות כבודו של מת. אבל הם הבינו שמצוות כבודו של מת זה לא דבר שעושה להתעסק בדברים אחרים, אלא כאילו פה אנחנו אומרים, תראה, אנחנו רוצים לתת לך את האפשרות שתהיה פנוי לגמרי. ולכן זה תלוי ברצונו של האדם. זה דברי רש"י והרמב"ם. הרביה אומר, יש מחלוקת בירושלמי, ואנחנו נוקטים שהטעם המרכזי זה הטעם של עוסק במצווה פטור מן המצווה, וממילא הדין הזה הוא דווקא אם אין עמק, אם האונן עסוק בטיפול בקבורה של המת. אבל, ואז במקרה כזה אסור לו לברך. אבל במקרה שהוא לא עסוק בפועל, כן? יש פה רק את היסוד של כבודו של מת, במקרה כזה, אז אם הוא רוצה הוא יכול. אין, הוא לא מחייב, כן? אם הוא רוצה הוא יכול. אחר הרביה. שיטה שלישית, שיטת רוב הראשונים, התוספות הראש הראשונים, הם נוקטים בפשטות כטעם של כבודו של מת, ולכן הם אומרים שהוא אסור בכל מקרה, גם אם הוא לא מתעסק עכשיו בפועל עם הקבורה. טוב, כמו מי פסק מרן? רגע, בשבת לפי שיטת הראש. עוד שנראה. בסתירה, לא? אז לכאורה, בדברי מרן, הדברים לכאורה, מרן מביא בסתם שהאונן פטור, ואחר כך אומרים, ויש שומרים, שגם אם הוא רוצה הוא לא יכול. אז משמע שבסתם זה תלוי ברצונו. דהיינו שבסתם מרן פסק כמו רש"י והרמב״ם, כן? ואז בשם יש שומרים הוא הביא את דברי הראש. כך הבין הברכי יוסף, האליה רבה, המאמר מרדכי, כולם מופיעים בסימן עין א' באורח חיים. בסדר? אבל למעשה, כן? כל העדות כולם נוהגים כדברי הראש. כלומר, למעשה כולם נוהגים, כן? אם מצד סבל, אם מצד סיבה אחרת, למעשה נוהגים כמו הראש, דהיינו שהאונן אסור לו לברך ולקיים את המצוות עשה. הרב, הדין של המת זה כמו דין של ברכות בעניין הזה? מה? זה מצווה. זה מצווה, לא מקיימים את המצווה. זהו. אבל מרן בעצמו הוא כאילו, הוא בעין אלף, הוא כן הכריע. בסדר, אני אומר עכשיו את מה שנקרא, מרן פה, שזה המקום. פה נכון. כן, פה זה הדין, הוא הביא דברי רש"י והרמב״ם. אני, כמו שאמרתי, המנהג הוא ברור. לא פוסקים כמו יש אומרים, כן? למה אני מזכיר את הרש"י והרמב״ם? כי אנחנו נראה, לפעמים עושים אותם סניף. לא מסתם ויש אומרים, לא? אני לא בכלל אמרתי שיש סתם ויש אומרים. מה? בסתם הוא לא מדבר על הדין הזה ספציפית, אם מותר להתערב. יש אומרים, בא לפרש את הסתם. טוב. לא יודע. איך אני חושב? כן, הבנתי. פישוט בדוד, זה נקרא שהוא פסק כמו יש אומרים. כן, יש אפשרות להבין ככה. אני מביא לכם את אלה שלא אומרים ככה, כמו שאמרתי, כדי שנבין שיש מקום לעשות סניף. כן, לדינה, אמרתי, להלכה ברורה, כן? אבל לדעת שכי עושה בלי הרבה, אמר מרדכי, עוסקים חשובים, כן? הבינו שזה סתם יש. אבל איך הרב, כאילו, באורח חיים הוא הכריע. מה הוא הכריע באורח? אינו משווה. יפה. עכשיו, פה מה הוא כותב לך? פה הוא מסתרי שומרים. יפה. עכשיו, מה הכוונה? אז השאלה היא איך אנחנו מבינים את זה. כן? האם אנחנו אומרים ששם הוא אמר מה שנוהגים, אולי מה הלכה למעשה, ופה הוא מביא את עיקר העניין. וזה בעצם מה שטוענים על ברכי יוסף ואחרים, שמצד עיקר הדין, מרן סובר כמו רמב״ם ורש"י.
למעשה לא פוסקים ככה. בסדר? טוב. עכשיו, דין נטילת ידיים לעונן. הבכי יוסף בו הפתש, הוא כותב שמצוות עשה זה מצוות עשה. אבל נטילת ידיים זה לא מצוות עשה. נטילת ידיים זה משום, זה גזרה, כן? זה גזרה, כן? משום שכר תחומה, ולכן העונן חייב נטילת ידיים, אבל מה? לא יברך. כי הברכה היא מצוות, כאילו היא חיו עשה. מה אני מסתדר? לא נסור בקודשים. אז לא פתאום שנתבע את הידיים, הרי כל זה גזירה תוכו עני. כן, רק קודשים, אבל תרומה הוא יכול. אבל לא שותח את הידיים. כן. עכשיו, נזכיר עוד כמה דברים שהפתורים של העונן. טוב, בשו"ת שבות יעקב, הוא אומר שאם הודיעו לבן אדם באמצע תפילה שהוא, שנפטר לו מת, הוא יכול להמשיך את ה... הוא יכול להמשיך את ה... את התפילה. הסיבה, כן, אז הוא מביא סיבה בגלל שהענינות היא רק, כלומר, הפטור של הענינות הוא רק פטור דרבנן, במצווה תפילה היא מצווה דאורייתא, כן, בספר חזון עובדיה הוא הביא עוד טעם, בגלל שלכאורה הוא כבר עסוק במצווה, והעוסק במצווה פטור מן המצווה, אמנם זה מצווה דרבנן, אבל העיקרון שהעוסק במצווה פטור מן המצווה הוא גם שייך כשבן אדם עסוק במצווה דרבנן, שהוא לא צריך להפסיק אותה כדי לקיים מצווה דאורייתא. אבל זה לא הטעם. מה? פסק הטעם הוא כבודו של מת. אם זה כבודו של מת, הוא צריך להפסיק. אבל עכשיו בפועל הוא עסוק, זה לא משנה. אבל הטעם שפסק הראש והתוספות זה כבודו של מת. לא. הטעם של כבודו של מת, הוא מוסיף על הטעם של עוסק במצווה. הטעם של עוסק במצווה הוא ודאי שייך תמיד. כלומר, מהרגע שבן אדם הוא בפועל עסוק במצווה, זה ודאי כולם מסכימים, עושה להיות זה פטור מן המצווה. יש פה חידוש בעננות, שגם כשהוא לא עוסק בפועל, אני פותר אותו. כן, אבל ודאי כשהוא עוסק בפועל, לדמן דפליג, שהוא פטור מצד הדין. כן, אבל... כן, מצד הדין, שהוא עוסק בזה פטור מצד המצווה. אבל גם פה צריך לסייג את זה, שאם הוא זה עכשיו שצריך לטפל במת, אז הוא מפסיק את התפילה, הוא הולך לטפל במת. כן. כן, אבל פה... זאת אומרת, זה לא מוחלט, הוא עוסק במצווה, יש לו עכשיו מצווה שהם מי יעשו אותה. אבל פה הוא עכשיו עסוק במצווה, לכן פה זה בדיוק הנקודה. היות והוא עכשיו עסוק במצווה, אז הוא צריך לסיים את המצווה שהוא עוסק בה. כמו הדין הכללי. לא, הוא אומר באיזה אוכל עשית את התפילה, הוא אומר. אז אני אומר, לא. לא, לא, לא. החיוב מוטל עליו פה במעשה גם. לא, כי פה הוא עכשיו, זה בדיוק הנקודה. בגלל שהדין הזה שהוא עוסק במצווה עכשיו, אז עוסק במצווה פטור מן המצווה, זה אומר, אנחנו לא מקפצים במצוות ולא נותנים ציונים למצוות. אתה עושה מצווה, תסיים אותה. עכשיו אתה עסוק במלאכתו של מלך, תסיים את המלאכה הזאת, תעשה את המלאכה הבאה לאחר מכן. ולכן, הנימוק הזה הוא חשוב. טוב, עכשיו, מה הדין של עונן שצריך למול את הבן? אז אמר עכשיו כותב שאם יש לעונן צריך למול את הבן, אז הוא ימול את הבן ואחר כך יעשה את הקבורה. למה מצוות מילה רובצת עליו? הטס כתב בשם הרימה בתשובה שזה לא נכון, שסוף סוף הוא פטור מן המצווה. אז קודם כל יטפל בגבורה, ואחר כך יגבור, וכן כתב לברכי יוסף. לא, גם פה הוא לא עוסק. אבל זה מוזר, למה לפתור אותו? למה להגיד שעשיתי מילה? לא, יש פה שני דברים עומדים לפניו. אז אמר עכשיו לא אומר בגלל שעושים במצווה. אמר עכשיו אומר, תעשה את המילה כי המצווה הזאת רובצת עליך בייחוד. אז תעשה אותה ראשון. טוב, אנחנו מגיעים ל... רגע, יש בזה, אבל יש בזה פתח שאומר, נראה לי, הפתח שאומר שאם יש חשש שיתאחר, אז מישהו אחר יעשה את זה. שמשהו אחר יעשה, זה נכון. אז לא, אז אני חשבתי על זה... זה כבר הערה מעשית. לא, אז לא, השאלה שלי כאן, האם הוא יכול למנות אותו שליח שלו, את המועל הזה? כי לכאורה, אם נוחה במצווה, אז הוא יכול למנות אותו שליח. אבל זה לא נכון לעשות ככה, כי בסופו של דבר הוא מפסיד את הברכה. יש את הברכה שהוא צריך לברך להכניס לו בעברתו של אברהם אבינו. וזה בעצם מה שהפריע לרמה, אם כן. אז מה הוא אמר? קודם כל, שנעשה את הגבורה. כי עכשיו הוא פטור מן המצווה, והוא לא יוכל לברך את הברכה של להכניס לברכתו של אברהם אבינו. קודם כל יקבור, עכשיו חייב במצוות, יקיים את המצווה, יברך. אנחנו לא רוצים שעשית ברכה. במקרה עכשיו שאני עכשיו נגיד, שעכשיו הגבורה יעבור יום. לא, אז במצב כזה, צריך למסור למישהו אחר לטפל בגבורה. זה בדיוק השאלה שלי, השאלה שלי, מישהו אחר שעושה את זה, זה כמו בית נשא עושים את זה, או שמתנס את שלוחו? כי לכאורה יכולה לעשות את השלוחו, אם לא קיים מוכן. אז למדנו כבר הלכות מינה, אתה יודע שיש דיון שלם, מה אם... לא, הוא שואל עכשיו שהוא עבל, איך הוא יכול לשייע, כי הוא לא... מה אתה שואל, כאילו, זה לא מותר עליו? כן.
כן, אני שכחתי, עכשיו הוא עונה. הוא לא חייב, איך הוא יעשה שליח? איך עושה שליח? זה שאני שואל. מן החינני, גם יצא לעשות שליחות במילה, אנחנו יודעים שזה לא סיפור. לא, הוא אומר פה ספציפית אצלו, זה יותר בעיה. כן, בסדר. אבל כן, הוא כן חייב במילה. הוא חייב במילה, לא שהוא חייב במילה. במצב כזה, אז אנחנו אומרים שמישהו אחרי יטפל בקבורה, כן? ושהוא ייקח על עצמו את כל הנושא של הקבורה, ואנחנו נצרף בזה את שיטת רש"י והרמב"ם. שבמצב כזה, בעצם זה רשות. ואז הוא יכול להתחייב במצווה. כאילו, הוא יכול לקיים את המצווה. בסדר? טוב, עכשיו, דין קדיש, כלומר, בדיוק במצבים שאנחנו בעצם בבעיה, אנחנו מצרפים את, את רש"י ורמב"ם. טוב, דין קדיש ואונן. מה הקדיש? אז דעת אמר"י היש אומר, אונן לא יכול היה להגיד קדיש. למה הוא לא יכול להגיד קדיש? כי הוא פטור מן המצוות. ממילא לא שייך שהילדים יגידו קדיש, או הקרובים יגידו קדיש לפני הגבורה. כי לפני הגבורה הם עוננים, ואם הם עוננים הם פטורים מן המצוות, אז לא שייך שיגידו קדיש. גם עכשיו, בנקודת הכסף בסימן שיניין ואף כתב שלא שייך שיגידו קדיש. שהרי למה זה קדיש? קדיש זה כדי למנוע את הדינים מהמנוח, כן? אבל אין דין לפני הגבורה. אז ממילא אין טעם לקדיש לפני הגבורה. זה דברי אמר"י היש לנקודת הכסף. מצד שני, הטס בסימן שיניין ואף, הוא כותב שאפשר להגיד קדיש לפני הגבורה, ובאגרות משה הוא כותב שכנראה הטס סובר שזה נכון שהדינים מתחילים רק אחרי הגבורה, אבל אם אומרים קדיש לפני הגבורה, אז זה כבר נותן פוש, אולי לא ייכנס, אולי לא ייכנס לדין. טוב, בשו"ת יביע אומר, נקט לדינה כדברי הטס, דהיינו שאומרים קדיש לפני הגבורה, כדברי אגרות משה, וכן כתב בגשר החיים שזה מנהג הספרדים וגם האשכנזים. רגע, מה אם מתי הם יגידו קדיש? לא הבנתי. אז לפני הגבורה. לא, אבל... בתור עונן אפשר להגיד קדיש. מה עם הטיעון של מר"י היש? אבל הם לא מתפללים, לא? לא, מי שאומר על דברי סומכים על דברי רש"י ורמב"ם. מי שאומר על הלכה או כמה שקדיש? כן, סומכים על דברי רש"י ורמב"ם. כלומר, המנהג בזה הוא לסמוך על דברי רש"י ורמב"ם. שזה ה... וגם שזה בעצם שייך לענייני העננות והעובדת. כן. מאידך, מנהג יהודי צפון אפריקה ומנהג התימנים, כמו אמר"י היש, דהיינו לא להגיד קדיש לפני הגבורה, בגלל שהאונן פטור מן המצוות. עוד הערה, מה הדין של מי שהולך לתפילה והוא לא יודע שהוא עונן? כלומר, הוא לא יודע על הפטירה. אז בספר חמודי דניאל, בפתש, הוא אומר שאין להודיע לאונן, מי שהוא לא יודע, אין להודיע לו, ויפסיד את התפילה ואת התפילין. למה זה? עכשיו שימו לב, מה בעצם הנקודה? הנקודה היא בעצם שאוננות, כמו שהסברנו, היסוד הגדול, זה מדין כבודו של מת. עכשיו, לכן, אם אין מישהו שיטפל, צריכים להודיע לו מיד כדי שיעסוק במצווה. אבל אם יש מישהו אחר שיטפל, אז הסיבה לפתור אותו זה רק מצד כבודו של מת. כבודו של מת זה דווקא אם הוא יודע. אם הוא לא יודע, אז אין זלזול בזה שהוא לא... בזה שהוא עושה מצוות אחרות. לכן הוא אומר, מצב כזה, עדיף לו להודיע לו שיסיים את התפילה ואת התפילין, ורק אז להודיע, רק אז להודיע לו. טוב, עד כאן לגבי הדברים האלה. עכשיו, אז אמרנו, האונן פטור מן המצוות. עכשיו, בואו נדון בדין האונן בשבת. אז, האונן בשבת, הגמרא אומרת, שבשבת הנינות לא נוהגת. כלומר, בשבת האונן מתנהג כרגיל, אלא שנחלקו בגמרא מה הדין של תשמיש המיטה. כן? מחלוקת בין רשב"ג ותנא קמא. רגע, רגע, למה בשבת אין הנינות? מה? למה בשבת אין הנינות? עוד שנייה, נעשה את זה. כן. אז בשבת אין הנינות, ומה הדין בתשמיש המיטה? מחלוקת בין רשב"ג ותנא קמא. כן? עכשיו רבנו יונה פסק לדינה כמו רשב"ג, דהיינו שתשמיש המיטה הוא רשות בשבת, גם בעניינות אפשר, כן? אבל הרי והרמב״ם פסקו ש... הרי והרמב״ם לפי הבנת הבית יוסף, כן?
תנקמה. הם פוסקים כתנקמה, שהעונה אסור בתשמישה מיטה. טוב, השולחן ערוך פסק שהעונה אסור בתשמישה מיטה. טוב, עכשיו כמובן צריכים להבין למה שהעונה יהיה פטור, למה שלא יהיה דיני עניינות בשבת. עכשיו, כדי לעסוק בדבר הזה, אנחנו נעסוק בעוד נושא לפני כן, וזה דין של המחשיך על התחום. דין המחשיך על התחום. עכשיו, הדין הזה לא מבואר פה בריכות בבית יוסף, מובא פה בקצרה, אבל באורח חיים בסימן עין א', הבית יוסף שם העריך יותר בביאור השיטות. ונזכיר את הדבר. עכשיו, בירושלמי כתוב שעונן שמחשיך על התחום, שמחשיך על התחום, כן, לטפל בצורכי המת, אז מהרגע שהוא מתחיל להחשיך על התחום, דהיינו, מהרגע שהוא מתחיל לצעוד, כן? עונן המחשיך על התחום, חוזרים עליו דיני ענינו. בסדר? זה מה שכתוב בירושלמי. עכשיו, בבבלי לא כתוב את זה. בבבלי כתוב שאין ענינות בשבת. מה היחס בין שני הדברים ואיך להבין את הדברים? טוב. עכשיו, הראש מביא שיש ראשונים שהבינו שהבבלי חלוק על הירושלמי. דהיינו, שהבבלי סובר שאין ענינות כלל וכלל בשבת. כנראה שצריך לומר שאין עניינות בשבת, כלומר בשבת אנחנו לא עושים סימנים של מצד כבוד השבת בעצם, לא עושים סימנים של של אבלות. מה זה קשור? מה? מה זה קשור? אנחנו לא אבלים, אנחנו עניינים, זה משהו אחר. נכון, אז לא עושים שום סימנים, כלומר מצד כבוד השבת. שבת דוחה את כל הדברים. כן, הבנה? אפשר אותך. יש ראשונים שהבינו אחרת. אומרים, לא, ברור שאין סתירה בין הבבלי בירושלמי. אלא, הבבלי סובר, מדבר על כל השבת. והירושלמי סובר על לקחת סופה יום. ולמה זה? עכשיו נסביר. מה הסיבה באמת שאין ענינות בשבת? התשובה היא פשוטה. הענינות זה מצד כבודו של מת ומצד עיסוק במת. עכשיו, גם הכבודו של מת כבר אמרנו שזה בעצם זה שבן אדם הוא חושב מה יהיה עם הקבורה, מה יהיה עם המת. עכשיו, בשבת לא שייך כל המחשבות האלה, כי בשבת לא מתעסקים כלל וכלל בגבורה. ולכן, לא רק העיסוק בגבורה לא שייך, גם כל המחשבות מסביב לא שייך. וממילא, באופן עקרוני, אין ענינות בשבת, כלומר, אין מה כוונה ענינות בשבת, כלומר, אין הפטור של העוסק במצווה, פטור מן המצווה, בשבת. הפטור הזה לא שייך, כי בשבת אתה לא עסוק בשום צורה שהיא במידת הגבורה. באמת, דברים אמורים כל היום, אבל לקראת ערב. אם אדם ירצה להתחיל לצעוד לכלפי התחום, הרי זה מותר לו. ואם כן, אם זה מותר לו, אתה רואה שיש חלק מהשבת שחכמים אמרו שבזמן הזה מותר לך לחשוב על המת. וממילא הזמן הזה כשלעצמו, הוא מוגדר כשלעצמו כזמן בשבת שמותר לחשוב על המת ושהענינות חוזרת. שימו לב, זה אמור גם אם האדם לא צועד על התחום בכלל ולא מתכוון לצעוד על התחום. אבל הזמן הזה באופן בסיסי אפשר להחשיך בו על התחום, וממילא הזמן הזה הוא זמן שמוגדר כזמן שאפשר לחשוב בו ענייני גבורה. ככה יש ראשונים הבינו מובעים בראש. הראש חולק, נחדד את זה עוד שנייה. הראש חולק ואומר, לא, סליחה. אם הבן אדם צועד והוא מחשיך על התחום, אז באמת מחשבותיו נתונות על ענייני הגבורה, והוא גם מתחיל איזשהו עיסוק בגבורה. בזה אני פותר אותו. אבל, כי בעצם הוא חוזר להיות... הוא עושה מה שמגע. הוא בדיוק, הוא חוזר להיות עונן. כן? הוא חוזר להיות מתעסק בגבורה. אבל אם הוא נשאר בביתו, עושה סעודה שלישית, כן? ואומר זמירות שבת, כן? והוא בכלל לא מתעסק עם המת, פה לא שייך לומר שנפטור אותו מהדין של עוסק במצווה או כבוד המת. לפי זה ענינות יש שכל גם אם הוא התחיל בעיצומו של יום השבת לצעוד לתחום. מה? אם הדרך לתחום היא רחוקה והוא התחיל... הנה כן, אם הרגע שהוא יתחיל לצעוד, הוא יהיה פטור. בסדר, הוא לא יכול לצעוד. אם הוא גם באמצע העיר, העיר על הקיד. על העיר על הקיד, זה בסדר, הנה חינם.
הנה אחי. אפשר להביא הוכחה לראש, כי גם באמצע שבת אפשר להרער בדברים. אפשר להתעסק בעירור, זה לא פעולה ממש כמו דיבור, דבר דבר שעשו בשבת, אבל מותר להרער בשבת מצד מן הגמרא. ולכן גם שם אני יכול להרער דברים שהם קשורים למת. זה לא שאני עכשיו... כן, אנחנו מדברים על איזשהו נקודות התעסקות מעשית מסוימת, כן. הרב, אם אמרנו מקודם שאם יש מי שיטפל בו, עדיין, אני שאני לא עוסק במצווה, אני אסור לי לעשות מצוות. למה מצד כבודו של מת? מצד נסביר, מצד שגם מי שלא עוסק בפועל בעצם עסוק. זה הנקודה. גם מי שלא עוסק בפועל הוא כן עסוק. זה היסוד בעצם. אנחנו לא צריכים התעסקות מעשית. התרדה, המחשבות, החשיבה איך יהיה ומה יהיה, ואולי יצטרכו עזרה, ואולי יצטרכו שינוי, והאם הקבורה תהיה במקום הנכון, אולי אפשר לסייע בדרך זו או אחרת, כל זה, זה גם שייך. וזה מצווה. זאת אומרת, הרחבנו פה את המושג של העוסק במצווה, אנחנו מרחיבים אותו הרבה. כן, אבל בלשון של הראשונים זה נקרא כבודו של מת. נכון. אבל זה הרחבה... אני בנתי שכבודו של מת זה לא קשור... אבל זה הרחבה של העיסוק בגבורה. זה מה שאנחנו רואים. שכתוב על... וידום אהרון. זאת אומרת, מה קרה? כאילו הוא נדם. שאפילו שהוא לא התעסק בגבורה או משהו, הוא צריך לא לעשות כלום. לשבת דום. ולא לעשות כלום. אני אומר לך שאהרון היה פטור ממצוות. אנחנו עוסקים פה בדין הפטור מהמצוות, לא מדין עצם האוננות. ברור שכל האנשים האלה שאנחנו מדברים עליהם הם אוננים. כולם אוננים פה. גם בשבת הוא אונן האונן. רק מה, אין לו את הדין של הפטור מהמצוות. אבל דיני אנינות, עוד מעט נראה, אבל באופן בסיסי, האנינות חלה עליו. רק שאין לו את הפטור של עוסק במצוות. תשמיש האמיתה לא קשור לזה. מה? תשמיש האמיתה לא קשור לזה. כן, למשל. עוד אל תראה, כן. בשר ויין מותר לו אבל. מה? בשר ויין זה לא רק דין של המצווה, מותר לו לאכול. מותר לו לאכול בשר ויין, נכון? כי דין בשר ויין לא קשורים לפטור מהמצוות. בשר ויין זה דין בעונן, והוא עונן, מותר לו. אבל אני אמר שיש עכשיו דין היום בשבת. מה? אבל לעונן מותר. מה, בשר ויין? אתה שואל על בשר ויין שהאונן אסור לאכול בהם. אסור בהם, כן. אבל בשבת הוא מותר בהם, כי גם הבשר ויין זה קשור לקבורה. נסביר את זה בחצי מילה יד בשעתה. מה באמת הסיבה שהבשר ויין אסור? הסיבה היא פשוט, אנחנו אומרים שהוא מתחיל לעשות סעודה רצינית, הוא יימשך בסעודה והוא לא עסוק, אין ראשו פנוי לעסוק במת. לכן אסרו עליו בשר ויין, כדי שיהיה מרוכז בעניינו של מת. ככה מסבירים הראשונים, רבנו יותר מדי רבנו יונה, זה לא מדי ציפה. זה צריך גם לאסור לחם. מה? תמיד שאומרים שלא רוצים שאדם יעשה סעודה רגילה. לא, אז בשר ויין, זה הדברים הטעימים, המעדנים, שהבן אדם מתחיל לעסוק בעצם מתחיל לעסוק בעצמו, במקום לעסוק ב... הוא צריך לאכול וכו', הוא צריך לאכול. אבל לא לעסוק בדברים שמוסיפים לו עידון. זה דברי הרמב"ן. מועד קטן, חידושים על המסכת דף כף, תלמידי רבנו יונה בברכות. אבל נתעסק בהמשך בעזרת השם בדבר הזה. טוב, עכשיו, מה הדין של אונן ביום טוב? אז לאור הדברים האלה שראינו עד עכשיו, אז אנחנו מבינים שברגע שיש כן אפשרות להתעסק בקבורתו של המת, אז חוזר הפטור של או של האונן. יפה. אז אומר הראש, לפי הדבר הזה, מה יהיה ביום טוב? פשוט מאוד. ביום טוב אפשר להתעסק עם הגבורה. אם זה ביום הראשון, אפשר להתעסק על ידי גוי. אם זה ביום השני, בכלל היהודי בעצמו יכול להתעסק. ולכן, ביום טוב, יש כן את הדינים של האונן, כן? הפטור של האונן, ובלבד שבאמת הוא מתכוון לגבור, כן? ובלבד שבאמת הוא מתכוון לגבור. יפה. עכשיו, המהר"ל מביא בשם המהר"ש שבליל יום טוב האונן מקדש על היין וכו'. כלומר, עושה מצוות. אומר הגדה של פסח וכדומה. עכשיו, הדרישה והטס כתבו. כנראה, מה הסיבה? כי כנראה, בגלל שלא רגילים לגבור בלילה, אז לא שייכת פה מחשבה והתעסקות עם הגבורה, ולכן אין פה את הפטור של האונן. רגע, מה זה ליל יום טוב? זה כאילו... לילה. זה
כן, בלילה. אבל, לא קוברים בלילה בדרך כלל, קוברים ביום. כלומר למחרת. אצלהם בדרך כלל, לא קוברים בלילה. עכשיו, השח אמר החילוק הזה לא מסתבר, כן? לא מובן לי, אין סיבה לחלק בין יום ולילה, גם קוברים בלילה. אז הפוך, כנראה שהמערש סובר כמו הראשונים שהבבלי חולק על הירושלמי, ושלעולם בשבת ויום טוב אין דין של עונן. לא משנה אם מתעסקים בגבורה או לא מתעסקים בגבורה. טוב, בספר חזון עובדיה הביא שהרבה מהאחרונים הסכימו עם הטז והדרישה. דהיינו שבלילה, בליל יום טוב, לא נוהגים, כאילו אין את הפטור של הנדמות. עכשיו, האחרונים הביאו טעם אחר, חוץ מהטעם של הטז והשח. הבית יהודה הביא טעם אחר, ואומר, האמת היא, שהיות ומן התורה אין הנינות בלילה, וכל מי שגזר הנינות בלילה, ואפילו בקודשים, זה חכמים. חכמים לא גזרו ביום טוב בלילה בשום צורה. ואפילו אם הוא קובר בפועל את המת ביום טוב בלילה, לפני הגבורה הוא חייב במצוות. כי חכמים לא הפקיעו את דין הלילה ביום טוב. ככה הם כותבים. מה? כי יום טוב, בסופו של דבר, יש כבוד יום טוב. כמו שיש כבוד שבת, יש גם כבוד יום טוב. נחית דרגה. אז עכשיו, אתה אומר, טוב, אבל יש פה הנינות. אומרים, בסדר, אבל אין הנינות בתורה ביום, בלילה, רק ביום. כלומר, גם במקור הדין של הנינות, זה רק ביום, לא בלילה. אז ביום טוב נחית דרגה, אז אין את ה... אין את ה... אין את הפטור. ומה עם החשש שהוא לא יתעסק איתו כמו שצריך באמת? מה? מה עם החשש שהוא לא יתעסק איתו כמו שצריך? לא חוששים. ביום טוב לא חוששים. מצד כבוד יום טוב לא חוששים מהחשש הזה. כמו חזקה שעם כל זאת, אם הוא רוצה לקבור, הוא יאכל מה שצריך ולא... ולא יותר מזה. טוב. עכשיו, אנחנו עוסקים בשאלה הבאה. מי הם העוננים? מי נקרא עונן? אז התוספות מביא שבשמו של רבנו תם, שכשרבנו תם מת לו אחות בעיר אחרת, הוא לא נהג, הוא המשיך לאכול בשר ויין. כלומר, לא נהג בדיני הנינות. ולמה? הוא אמר, זה בכלל לא מצב של המת מוטל עליו, בגלל שלאותה אישה, לאותה אחות, יש בעל, והוא יטפל באשתו. הוא גר רחוק. כן, הוא גר רחוק. הראש חלק על הדברים, אמר אני לא מבין את הדבר הזה, מה זה משנה שיש מישהו אחר שמטפל בפועל, השאלה אם אינה אם מישהו אחר מטפל בפועל או לא, אלא האם הבן אדם הוא אחד מהקרובים או לא. ומהרגע שבן אדם הוא אחד מהקרובים, אוטומטית הוא מחויב לדאוג ולחשוב על הקבורה. טוב, אם מישהו אחר עושה את זה כי הוא יותר נגיש, בבקשה. אבל זה לא פותר אותו מהמחשבה ומההתעסקות בענייני הקבורה, וממילא חלים פה דיני הנינות. כן? ממילא חלים פה דיני הנינות. הפח, ככה פלפל בדברי הראש, האם דברי הראש נכונים או לא. אומר, אולי הראש לא הבין נכון את דברי המערש, כנראה שהראש הבין שזה תלוי האם... רבנו תם, על מי עיקר החיוב? כלומר, הוא הבין שהבעל צריך לטפל, או הבנים צריכים לקבור, זה לא הכוונה. הכוונה היא האם פיזית אתה עשוי לטפל או לא בגלל המרחק, כך שהבח החזיק בדברי רבנו תם, אבל השולחן ערוך פסק כדברי הראש, אבל הוא כותב מפורש שדין הנינות חל גם על מי שלא נמצא, גם על מי שלא נמצא בעיר. זה קשור לקיום המצוות או רק לבשר ויין, כמו הדוגמה? מה? לא, זה קשור לכל הדברים. כן? כלומר, גם קיום המצוות וגם בשר ויין. טוב, מה הדין של הנינות על קטן מבין 30 יום? זה גם קשור לשאלה על מי מתעוננים. אז בשו"ת דבר משה מובא בפתש, הוא כותב שאין הנינות על קטן פחות מ-30 יום. הוא מסתפק שם. האחרונים מסבירים... מה? שהסיבה היא כזאת. לא שייך כבוד המת בקטן כל כך, כן? לא שייך כבוד המת, ולכן לא שייך דין
עניינות, כן? בחזון עובדיה הוא מדייק מלשון מרן, שהרי מרן כתב שעל מי העניינות? קרובים שמתאבלים עליהם, כן? מי שמת לא מת שהוא חייב להתאבל עליו. עכשיו, קטן פחות מ-30 יום, לא מתאבלים עליו. ממילא לא שייר בדיני עניינות. מה? אז לפי זה אם קבלו חודשיו, כן. עד כאן. סעיף ב'. עכשיו, שימו לב, כל מה שעסקנו בסעיף א', זה בעצם בפטורים שיש על העונן. לא דיברנו על... על האיסורים. סעיף ב', מי שמת לא מת בשבת, יאכל במוצאי שבת ולא הבדלה ולא יתפאר ולא בוקר קודם גבורה וכו'. טוב, אז דין ההבדלה והתפילה בעונן. יש לנו גמרא בפסחים, דף ק"ז, מי שלא הבדיל במוצאי שבת, כן? גם אם הוא אכל, אז הוא לא נפטר מהבדלה והוא צריך להמשיך להבדיל במשך השבוע. יש לנו גמרא בחגיגה שאומרת לנו שחגיגה חייבת במי שהוא משני רגליים ויכול ללכת רגיל, כי זה דין במצווה, זה מצווה של עלייה לרגל. עכשיו, מה הדין שמישהו חיגר? אז הוא פטור. מה הדין שמישהו חיגר ביום הראשון וביום השני נתפשט רגלו? כלומר, הוא כבר לא חיגר, הוא עברי. אז הגמרא אומרת שיות וכל הימים של החג הם השלמה ליום טוב ראשון. אם כן, אם ביום טוב ראשון הוא היה פטור כי הוא היה חיגר, גם בשאר הימים הוא פטור כי הוא היה, גם אם הוא עברי. טוב, עכשיו שהבאנו את הגמרות, בואו נראה. רבינו יהודה, מובא בראש, הוא כותב ככה: מי שהיה עונן במוצאי שבת, אז במוצאי שבת הוא לא מבדיל, כי הוא פטור מן המצווה. למחרת כשהוא קבר את המת, זה יום ראשון, האם יבדיל? אומר לא יבדיל. למה לא יבדיל? כי בזמן החיוב היה פטור, עכשיו, ועכשיו הוא זה כמו דין החיגר שפשט רבי. טוב, רבינו מאיר מנורנברג, כן, לא מרוטנבורג אלא נורנברג, כן, זה עיר אחרת. אז משהו אחר? זה נורנברג, בגלל זה אני מדגיש, כדי שלא תתבלבלו. יש רוטנבורג, זה עיר אחת, נורנברג זה עיר אחרת לגמרי. כן? שניהם זה בגרמניה, אבל זה שני ערים שונות. זה לא אותו רבי מאיר. לא, זה לא אותו רבי מאיר, זה לא המערם, רוטנבורג. אבל הוא היה גם רבו של הראש, אותו אחד. מה? לא, לא, לא. אבל בית יוסף אמר שיש סתירה בין התשובה לבין הזה, אז הוא אמר שהוא לא ידע, הוא הלך... אז רגע, שנייה, רגע. אבל זה נורנברג, זה לא נורנברג. עכשיו, הוא כותב ככה, הוא כותב שהעונן פטור. למה הוא פטור מן ה... איך קוראים לזה? למה הוא פטור, הוא פטור בערב מהבדלה בגלל שהוא עונה, אבל למחרת בבוקר, אחרי הגבורה, הוא צריך להבדיל. למה? הגמרא בפסחים, מי שלא הבדיל במוצאי שבת, צריכים להבדיל במשך השבוע. והוא אומר, נו, תראה, הרי המנהג ברור, שאם בן אדם לא התפלל בבוקר בגלל שהוא היה עונה, אחרי הגבורה, מתפלל. אם כן, אתה רואה שאנחנו לא אומרים בגלל שהוא היה פטור בתחילת היום, אז הוא יהיה פטור בהמשך היום. מה בין זה לחגיגה? מה? אז באמת, הוא לא מתייחס לנושא של חגיגה. לכן באמת אומר הראש. אומר הראש, דבריו של רבנו יהודה נאמנו מאוד, כן? וצריך להסביר באמת מה החילוק בין התפילה לבין ההבדל. עכשיו, הראש מסביר את הדברים, אני אסביר את זה בלשונים, תוספת הסבר, אבל זה הדברים, יסודם לא. בעצם צריך להבין, הבדלה יש לה זמן מוגדר בהלכה. מה הזמן המוגדר בהלכה של הבדלה? מוצאי שבת. מאיפה יודעים את זה? קדשהו בכניסתו, קדשהו ביציאתו. כלומר, דין ההבדלה זה דין ביציאת השבת, זה הזמן שצריכים לקדש. אם בן אדם לא עשה הבדלה במוצאי שבת, טוב. אז הוא יכול להשלים בהמשך השבוע. כלומר, זה לא שזמן ההבדלה הוא מיום ראשון עד יום שלישי. זמן ההבדלה הוא במוצאי שבת. אם בן אדם פשע ולא עשה הבדלה במוצאי שבת, אז לא אומרים מעוות לא יוכל לתקון, אומרים טוב, יש לך אפשרות להשלים.
מה שאין כן תפילה. זמן תפילה זה עד 4 שעות. זה לא שזמן תפילה זה בנץ, ויש תשלומים כל 4 שעות. זמן תפילה זה כל 4 שעות. חסידים הראשונים היו עושים עם הנץ. יש אפילו לשונות שזה לכתחילה ובדיעבד, אבל גם כשהלשונות הן לכתחילה ובדיעבד, זה הכל זמן תפילה. זה לא שזה השלמה לזמן, אלא זה זמן תפילה. ולכן, אם בן אדם לא עשה איפטר עבדה במוצאי שבת, כן? זה היה הזמן. זה היה הזמן. אם נפטרת מהזמן, לא שייך להשלים מה שהיית פטור ממנו. וזה בדיוק הדין של חגיגה. זמן החגיגה זה ביום ראשון. לא עשית ביום ראשון, כל שאר הימים הם רק תשלומים. ואם לא נפטרת בזמן החיוב, אז בזמן עיקר החיוב, אז גם התשלומים לא שייך להשלים. אבל תפילה זה לא תשלומים, ולכן בתפילה חייב כל הזמן. כלומר, גם אם אחר הזמן. השולחן ערוך מה פסק? פסק את דברי הראש. עכשיו שראינו את זה, אנחנו נבין עוד כמה דינים הקשורים בדבר הזה. נתחיל מהדין השני שרציתי פה להבין, זה הדין של ברכות השחר. ברכות השחר. בן אדם היה עונן, אז הוא לא אמר ברכות השחר. כן? קברו את המת. האם הוא אומר עכשיו ברכות השחר? אומר המגן אברהם, לא אומר ברכות השחר. זה מובן הפדש. לא אומר ברכות השחר. מסביר פשוט רב פעלי מה הסיבה. כנראה שהמגן אברהם מבין שברכות השחר זה כמו הרמב״ם. דהיינו שזה דווקא בשחר, אם אתה שומע את כל התרנגול וכו'. וממילא, מה שאתה יכול להגיד ברכות השחר יותר מאוחר, זה רק בגדר של תשלומים. ואם בזמן השחר הבן אדם הוא היה עונן, אז הוא נפטר מעיקר החיוב, ולאחר מכן הוא פטור. הרב פעלים אומר, ענן לא קיים ענן כמו הרמב״ם, למרות שזה כתוב שולחן ערוך, לא קיים ענן ככה, אלא מנהג עם ישראל לא כמו הרמב״ם ולא כמו מרן, אלא מנהג הוא לומר שזה ברכות על סדרו של עולם, כלומר, זה לא על השמיעה והראייה וכו', אלא זה ברכות הודעה על דרכו של עולם, וזמנם כל היום. כל היום. וממילא, אם בן אדם, לא אמר, כאילו, העונן חייב לומר ברכות השחר לאחר הקבורה. הרב, בשביל ללמוד הלכות אבלות, הוא צריך להגיד ברכות התורה, שזה לא קשור. כי נגיד, מן הסתם העונן הזה, דבר ראשון שהוא יעשה, יתחיל לפתוח הלכות אבלות. נכון, הוא עכשיו לא רוצה להתחדש, הוא לומד הלכות, אז הוא צריך להגיד ברכות התורה? לא, הוא לא צריך לומר ברכות התורה. אבל הוא לומד תורה. הוא פטור מן המדרש. מה שהוא לומד עכשיו זה לא לומד תורה, הוא לומד מה שהוא צריך לעשות. טכני. כן, טכני. מה שהוא צריך לעשות זה לא תורה? לא. הנה, דן, שמעת? משהו בן אדם צריך לעשות... טוב, רוב את העינונו. אז איפה היינו? הרב פעלים, שעבר שאנחנו צריכים לעשות. יפה, אז הבנו ברכת השחר. עכשיו, מה קורה אם בן אדם, הוא היה עונן ככה? הפתש, דן בשאלה מעניינת, בן אדם שמת לומד באמצע הלילה, כן? לפני שהספיק להתפעל תפילת ערבית. כלומר, בתחילת הלילה הוא לא היה עונן, ובסוף הלילה היה עונן. מה הדין בזה? אז הדגול מהבבא כותב שזמן תפילת ערבית, כן, כל הלילה, ובמצב כזה בתחילת הלילה היה חייב. ממילא, אחר שתעבור העוננות, הוא יצטרך תשלומים. כלומר, בשחרית התפלל תשלומים על ערבית, כי בערבית הוא היה חייב. שהרי בתחילת הלילה היה חייב. יפה. האשל אברהם כותב לא ככה. הוא אומר, תראה, זמן תפילת ערבית זה כל הלילה. אז מתי בעצם בן אדם עובר על המצווה? בסוף הלילה. בסוף הלילה. ובסוף הלילה הוא כבר היה עונן. וממילא, כן, זה דין שבזמן החיוב הוא היה פטור, ואין דין תשלום, ואין דין תשלום. שזה יכול להיות בכל המקרים, בכל הספיד הזה. כן, כן, זה דוגמה מעשית. זה כמעט כל דבר. אותו דבר, ושחית אותו דבר, כן. זה בכל הפתש, כן? בספר חזון עובדיה, כן? אז הוא נתן עצה יפה בדבר הזה. הוא אמר, התפללו תשלומים בין דבר, בדיוק, על תנאי. כן, שאם חייבים או לא חייבים. אבל מצד עיקר הדין, דעתו נוטה כדברי הנודע ביהודה. טוב,
אני מצטט פה את החזון עובדיה, יש כמובן עוד ספרים שהתעסקו בזה, אבל פה הרבה מהפטשים החזון עובדיה הביא עוד על צבאם של כל הצדדים, כדרכו הטוב, הרבה, אז אפשר להסתכל. טוב. עוד דין שמובא בפטש, זה דין של מי שאכל ארוחה, וקבר את, והוא היה עונן, אז הוא לא בירך. קבר את המת, ועדיין הוא מרגיש את הסובה, כן? האם הוא צריך לברך או לא? אז בשם הגאון מליסה, הוא כותב שצריך לברך, כן? צריך לברך. כלומר, הוא מבין שכל עוד שיש סובה, צריך לברך. אבל בספר חדרי דעה, הוא חולק על הדבר הזה, הוא אומר, זה לא נכון. הרי חיוב ברכת חיוב הברכה, זה דווקא כשאתה אוכל. כלומר, מהרגע שאתה ואכלת וסבעת ומרחת. כלומר, חיוב הברכה הוא בזמן האכילה, ובזמן האכילה היה דינו, הוא היה עונן, ולכן זה מצב שהוא, זה מצב של, של פטור. רגע, האדום הבטן זה דיעבד, מה שאדם יכול, מה זה דיעבד? הוא אומר, זה תשלומים, הוא מסביר שאדם יכול לברך. אז הוא אומר, לא לברך, לא לברך. לא, אבל באופן כללי, האדם יכול לברך כל עוד שהוא שמח. כן. מה זה, בדין של תשלומים? זה סוג של תשלומים. סוג של תשלומים. נכון, נכון. עכשיו מה העצה? גם בזה יש עצה רבותיי, יאכל כזית לחם אחרי הגבורה. ואז ככה הוא... הוא עוד בסעודה. הוא עוד בסעודה, וככה יוצא כל השיטה. טוב, נספר קצר. זה דבר שמופיע פה באחרונים על הדף, לכן מזכיר אותו למרות שבאופן מהותי הוא לא קשור לדיני אבלות, אבל זה הוזכר פה. אז להגדיל תורה ולהדירה. הדרישה כתב שמי שעוסק בצורכי ציבור ובגלל זה עבר זמן התפילה, אז לאחר מכן הוא לא צריך להתפלל תפילת תשלומים. בדיוק כמו הדין של העונן. התז אמר, מה פתאום? אחרי כל הדין של תשלומים זה למי שאנוס. והוא עסוק בצורכי ציבור, הוא אנוס. אם כן, הוא צריך להתפלל תשלומים. כן? השח בנקודת הכסף, הוא אומר, מה פתאום? יש הבדל גדול בין מי שאנוס לבין מי שפטור, כן? מי שאנוס, אז באופן כללי, באמת, עליו תקנו תפילת תשלומים. אבל פה, העונן, הוא העוסק בצורכי מצווה, הוא פטור. הוא לא אנוס, הוא פטור. כלומר, מעיקר לא חל עליו, לא חל עליו החיוב. ולכן, אין לו בדין תשלומים, כי הוא לא צריך להשלים, כי הוא לא היה חייב בה... בעיקר, זה לא כמו מי שאנוס שהיה חייב בעיקר, רק שהוא לא יכל. פה, פשוט, הוא לא היה חייב. ולכן, לא שייב בזה תשלומים, וכן הסכמת האחרונים. סעיף ג' מקום שנוהגים למסור לכתפים. הירושלמי מבואר שכשמוסרים את המת לכתפים, פה אין דין ענינות. מה זה מסירת המת לכתפים? אומר הנודע ביהודה, מסירת המת לכתפים זה דווקא כשמוסרים לאנשים לכתפים האלה והם מטפלים מכאן ואילך לגמרי בלי נוכחות של הקרובים. כלומר, ברגע הזה שמסרו לכתפים, הקרובים חוזרים הביתה ולא מתעסקים יותר עם ה... מתחילה האבלות גם, לא? מה? מתחילה האבלות ולא מתעסקים בכלל עם הגבורה, כן? זה למשל מצוי. כן, למשל, אנשים, נגיד, בחוץ לארץ, שולחים את המת, והם לא באים, לא מלווים את המת. שנותנים את המת לחברה קדישה בחוץ לארץ, שיקבו אותו בארץ, והם לא באים. במצב כזה, מהרגע שמסרו אותו לחברה קדישה בחוץ לארץ, הם גם עוננים, כאילו, מסתיימת העניינות ומתחילה האבלות. ובארץ עם החברה קדישה? אז בארץ עם החברה קדישה, היות ובדרך כלל, אלא אם כן זה לא ככה, אבל אם... ממשיכים ללוות את התהליך, באים ללוויית המת, באים לקבורה, הנה הכי נמים, ממשיך תהליך ממשיך תהליך האוננות. רגע, מביאים לחברה קדישה, הם מטפלים בו, יש שלב שהם מטפלים בו לבד. כן, אבל גם... גם בשלב הזה שמטפלים לבד... זה לא נקרא. זה לא נקרא, זה כמו כשבן אדם יש לו את המת בביתו, והוא מבקש, הרי הדין הוא שהבן לא עושה טהרה לאביו, אז הוא מבקש ממישהו אחר לעשות טהרה. לא בגלל זה הוא מפסיק להיות עונן. זה שהוא מסר לחברה קדישה, זה חלק מהטיפול שלו בקבורה. יפה. עכשיו, מוסיף הרמ"א בשם רבנו יונה, שאם מובילים את המת מעיר לעיר, אם המרחק גדול אז לא עוננים. מה הכוונה? פשטות הדברים, כשמוליכים כמה וכמה ימים, אז בעצם בזמן הנסיעה אין חשיבה, אין התעסקות בכלל בנושא הקבורה.
ולכן בזמן הנסיעה פוקע זמני דין פטור של עונן, והוא חוזר כשמגיעים לאיזשהו שייכות של קבורה, דיינו כשמגיעים לעיר הקבורה. סעיף ד' מי שמת בתפיסה, לא עליהם. עכשיו הראש מביא מעשה, כן, בשם רבנו יצחק, שאם בן אדם נתפס על ידי השלטונות והוא מת שם אצל השלטונות והם מסרבים לשחרר את הגופה, במצב כזה אין דין של עוננות. למה? כי לא שייכת פה שום התעסקות עם קבורת המת, ולכן אין פה דין עוננות. עכשיו, אותו דבר אם קרובים של המת הם בתפיסה והם לא יכולים להתעסק, שאין בהם דין של עוננות. עכשיו לגבי אבלות, הדבר תלוי אם יש איזושהי תקווה להביא את המת לקבורה, או אין תקווה להביא את המת לקבורה. למשל, במעשה ביתר, אז הגמרא אומרת שהיה ייאוש מלקבור את אנשי ביתר. למה? מסביר הראש, בגלל ששם השלטונות עשו את זה בתור נקמה. ולכן, לא היה תקווה לקבור את המתים. מהרגע שהתייאשו מלקבור את המתים, התחילו להתאבל. אבל במצב של תפיסה של השר הגוי, בדרך כלל מה שמעניין אותו זה כסף, תבין ותקלים. ולכן במצב כזה יש תמיד תקווה להצליח לשחד אותו כדי לשחרר את הגופה, ולכן אין ייאוש מן הגבורה, ודיני האבלות יחולו רק לאחר הגבורה. עכשיו הנודע ביהודה בא ומחדש פה דבר מאוד חשוב. הנודע ביהודה מדבר על המצב שהיה בזמנו השלטונות היו עוצרים לקבור את המת לפני 48 שעות מזמן המיטה. כלומר, היו חוששים שאולי המת באמת לא מת, הוא רק התעלף, והיו אומרים, לא קוראים לפני 48 שעות. שואל הנודע ביהודה, האם גם במצב כזה נגיד שאין בו דין עוננות, כי עכשיו הוא לא יכול לקבור? אמר הנודע ביהודה, לא, זה לא נכון. היות ויש לדבר קצבה, אז מהרגע הזה אומר האדם, יש 48 שעות, טוב, ונטפל, נתעסק בצורכי המת, לאט לאט. אבל להיות זה שהדבר קצבה, הוא כן מקבל בצורכי המת, ולכן במצב הזה יש דיני עוננות במשך 48 שעות. כך כותב נדב יהודה. כלומר, נדב יהודה אומר, יש לחלק בין יש קצבה לדבר או אין קצבה. יש קצבה לדבר, יש דין עוננות. אין קצבה לדבר, אז בעצם אומרים, הוא לא יכול לבנות עכשיו ארון ותכיחים, לך תדע אם בכלל יהיה פה קבורה. עד כאן סעיף ד'. סעיף ה, וכמובן הוא סעיף מאוד מאוד מרכזי, עכשיו אנחנו עוסקים באיסורים הרובצים על העונן. בגמרא בברכות כתוב שהעונן אין לו שותה יין, אין לו אוכל בשר. טוב, הרמב״ם כתב שזה מה שאסור בעונן, לשתות יין ולאכול בשר. אבל כל שאר הדברים שאנחנו מוציאים באבל, אין מוציאים אותם בעונה. והראיה, אבל אסור בלחיצה, אסור בסיכה. ואנחנו כותבים מפורש, כתוב מפורש במקרא, שדוד המלך סך ורחץ לאחר מיתת בנו הראשון מבת שבע. אם כן, אתה רואה שעל העונה לא רוצים איסורי איסורי אבלות, כן? גם לגבי תשמיש המיתה, הבח הבין מדעת הרמב״ם שהוא סובר שהעונן מותר בתשמיש המיטה, לא כמו הבית יוסף שהזכרנו לפני כן. הבח מבין ברמב״ם שהוא יכול בתשמיש המיטה. גם רבי יצחק גיאת כתב מפורש שהעונן גם יכול לשמש את מיטה. שיטה שנייה, הרמב״ן. הרמב״ן כתב מה שכתוב פה בשר ויין, כן, שזה אסור, זה האיסורים הנוספים שיש לעונן אגבי האבל אסור, מותר בבשר ויין, העונן אסור בבשר ויין, אבל ברור שכל מה שהעונן, שהאבל אסור, גם העונן אסור. היינו הך, זה אותו דבר. תשאל, אז למה מותר בנעילת הסנדל? למה מותר לצאת מביתו? אבל זה דברים שאסורים לאבל, תשובה, כי הוא צריך לעסוק בצורכי המת, לכן את זה התירו לו. למה אסור בבשר ויין והאור והאבן מותר בבשר ויין? כי הוא אסור שימשך אחרי
האכילה, ואנחנו צריכים לתת לו כל הכלים כדי להתעסק כמה שיותר בצורכי אמת. עכשיו, מה קורה עם דוד המלך? הראיה של הרמב״ם. אז הרמב״ם מתייחס לשאלה הזאת ואומר שענה דוד המלך שהוא מלך. כלומר, מלך, אצלו הרחיצה זה לא אבלות. אצלו הרחיצה זה חלק מהכבוד המלכות שהוא חייב לטובתה. שיטה שלישית, שיטת התוספות. התוספות כותבים שהעונה עשו רק אכילה, כאילו, אכילת בשר, שתיית יין. תשמיש המיטה אסור גם כן, כן? שאר האיסורים של האבלות מותרים. עד כאן מחלוקת הראשונה. נסביר את המחלוקת. במה נחלקו בעצם הראשונים ומה יסוד? אז לכאורה, היה מקום לומר שבמה נחלקו? האם הנידות והאבלות, אלה הם שני מושגים שונים. שהרמב"ן מבין שהנידות והאבלות זה דבר אחד, והרמב"ן מבין שהנידות והאבלות זה שני דברים שונים. אבל את הדבר הזה לא ניתן להיאמר. ונסביר למה. הרמב״ם בפרק א' הלכה א' של הלכות אבל כותב שדין אבלות ביום ראשון הוא דין מן התורה שנאמר, תקשיבו טוב, כן? אכלתי את חטאת היום הייתה בעיני השם. שהפסוק הזה על מי נאמר? על העונן. אתה רואה שכשהרמב״ם מדבר על אבלות דאורייתא, על מי הוא מדבר? על העונן. אז אתה רואה שאצל הרמב״ם עונן ואבל היינוח. היינוח, בדיוק כמו שהרמב"ן סובר שאונן ואבל, היינוח. אנחנו צריכים להבין בעצם מה זה אוננות, מה זה אבלות ומה היחס. הרמב"ן כותב, וזה דבר מאוד יסודי, בחידושים למועד קטן דף כף, הרמב"ן כותב, אנינות היא דבר שבלב. דהיינו שהאדם הוא עצב על המת. הוא עצב על המת. כן? האבן האזל עוד מרחיב את היריעה ומסביר את זה בצורה חריפה. אבל נסביר את הדברים, גם המילים שלי עם תוספת קצת, אבל זה הרעיון שאומר האבן האזל. האבן האזל מסביר מה זה בעצם האבלות הזאת. הרמב״ם כותב שמי שלא מתאבל הוא אכזרי. דהיינו, מי שחושב שרואה דברים כאלה כואבים וקשים קורים בעולם, והוא בעצם מפטיר כאשתקד, הוא לא רואה את היד השם במציאות, הוא אכזרי. שימו לב, מה אומר הפסוק? אכלתי חטאת היום, הייתה בעיני השם? כלומר, מה בעצם זועק אהרון? איך אפשר להמשיך את החיים? מה, לא קרה שום דבר? וזה בעצם הזעקה של האבלות והאנינות. כלומר, קרה פה משהו, זה דורש, זה מחייב. איזושהי הפסקה בחיים, איזושהי התייחסות, איזשהו עצב. ואין אנינות אלא בלב. אז עכשיו שאנחנו מבינים שזה בעצם עניינה של האנינות. אומר לנו הרמב״ן, האנינות זה בעצם, והאבלות זה מניעת השמחה, זה האנינות והאבלות, זה מניעת השמחה, וברור שהאונן הוא אבן, וברור אם כן שכל האיסורים שרובצים על האונן, גם רובצים על האבן. מה, עכשיו שימו לב, איזה איסורים? כל האיסורים של שמחה שרובצים על האבן, רובצים על האונן. באיפה מצאנו הבדלים? בדברים שלא קשורים לשמחה. נעילת הסנדל, אומר הרמב"ן, זה לא שמחה ועצוב. זה עינוי. זה עינוי ששמו אותו על האבל. זה דרבנן, זה לא מדין תורה. מדין תורה, מה שהאונן אסור ומה שהאבל אסור, זה עניינים של שמחה. הנעילת הסנדל זה לא שמחה, זה עינוי. זה דרבנן. בדרבנן חכמים אמרו, אנחנו נקל על האונן כדי שיוכל לקיים את תפקידו בקלות. כנ"ל בשר ויין, זה מדרבנן, זה לא שמחה מיוחדת, זה האכילה ושתייה של בן אדם, זה מדרבנן, וזה ביטחו לאונן כדי שיוכל להתעסק בה. אסור עליו. אסור, סליחה, בשר ויין אסרו על העונה, התירו לאבל. כלומר, לאבל אין בזה איסור. אסרו לו מצד ההתעסקות. טוב, זה שיטת הרמב"ן, מובן מאוד. כן? בעצם הרמב"ן מבין, שימו לב, שגם אבלות וגם אוננות, שניהם זה מדאורייתא, ביום הראשון, ביום המיטה. כלומר, יום המיטה מדאורייתא, הוא מחייב התייחסות מיוחדת.
ובעצם ביום המיטה, כל דיני האבלות, רוב דיני האבלות הם מן התורה. כל האסורים שקשורים לשמחה הם מן התורה, והם גם שייכים בעונן. לכן לצי הרמב״ן ברור מאוד שהנינות והאבלות זה היינו. מה סובר הרמב״ם? הרי אמרנו שגם הרמב״ם לומד דיני אבלות מדיני עוננות. אז מה עושים? אומר האבן האזן, ברור, נכון, ודאי. הנינות היא הנינות שבלב, והרמב״ם מודה שהעונן הוא אבל. רק מה? כל דיני אבלות זה מצווה. המצווה להתאבל. והעונן פטור מן המצוות. לכן, הרמב״ם פותר את העונן ממצוות האבלות בגלל שהוא עסוק במצווה. זה לא שבעצם לא רובצים עליו דיני האבלות, הוא אבל. רק שחלק מ... יש מצוות על האבל. מה הם מצוות על האבל? לא לעשות זה, לא לעשות זה, לא לעשות זה. זה עשה. זה עשה של אבלות שהוא כולל בקרבו כל מיני דברים. כן? הדברים האלה, העשה הזה, הוא פוקע מכוח הדין של עוסק במצווה פטור מן המצווה. אבל במהות גם האבל הוא, גם העונן הוא אבל. שימו לב. כלומר, גם לפי הרמב״ן, גם לפי הרמב״ם, האבל, העונן הוא אבל. כלומר, כל ענייני השמחה לא שייכים אליו. הוא לא צריך להתעסק בעניינים של, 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 של שמחה. רק שהדינים, תעשה ככה, לא תעשה ככה, הם לא רובצים על העונן מהדין של הפטור. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה מסביר האבן האזן, שבעצם יש זמן לכל דבר. ודאי שהעונן הוא גם אבל. רק מה, כמו שכתוב שלא מנחמים את האבל כשמתו מוטל לפניו, אז גם לא מתחילים להגיד לעונן, תעשה ככה, תעשה ככה, כשמתו מוטל לפניו. כלומר, ירדו חכמים לסוף דעת התורה שהנינות שאנחנו מבקשים זה שדיני האבלות ומניעת השמחה זה אחרי הגבורה כשהעונן כבר קצת מיושר. קצת מיושר, כן? אבל במהות ודאי שהנינות והאבלות זה עניין אחד. טוב, שיטת התוספות היא בעצם כמו שיטת הרמב״ם בדבר הזה. כמו ההלכה. אז בזה גם נחלקו הראשונים והאחרונים. הרי מה? ציין לדעת הרמב״ן. דהיינו שהעונן אסור בכל דיני האבל. המחבר, אז לשון שלו קצת מורפלת. כי מצד אחד הוא אומר, העונן הוא אסור בתשמיש... ביום שבת. בתשמיש ביום... סליחה, נקרא את הלשון. כן, הוא אומר ככה. כל זמן שלא נקבר המת, אין הוא חולץ מנעל וסנדל. משמע שמה? כלומר, שזה כל ההבדל. כן, אחרי שיקבר המת, אז הוא צריך לחלוץ מנעל ואת הסנדל. אז משמע לכאורה שמה? שכמו הרמב״ן. מצד שני, הוא לא הזכיר את כל האיסורים של רחיצה ושיחה וכו'. אז מה סובר מרן בזה? נחלקו בזה האחרונים. אחדם סובר הבין שמרן פוסק כמו הרמב״ן. כלומר, בחומרה, שכל האיסורים הם שייכים גם בעונה. ערוך השולחן, הבין לו? מרן פסק כמו הרמב״ם והתוספות. אמר ריקש כותב, מנהג מצרים כמו הרמב״ם. אחידה כותב, מנהג ארץ ישראל כמו הרמב״ן. הרב עובדיה אומר, צריך לנהוג כמו הרמב״ן. בני תימן נוהגים כמו הרמב״ם, כן? וקהילות צפון אפריקה נוהגים כמו הרמב״ם, כן? הרמב״ם? כמו הרמב״ם, כן? כלומר, כשיש צורך, לא נפקא מינה, כשיש צורך, כן? תימנים או צפון אפריקה נוהגים, אם הבן אדם יש לו שיער ארוך והוא הולך עכשיו עוד 30 יום, שזה הולך להיות מאוד מאוד קשה, אז אומרים לו בתור עונן, אם אתה צריך ואם אתה רוצה, אתה יכול להסתפר. כנען, אם הוא רוצה להתקלח, כי עכשיו 7 ימים הוא לא יוכל להתקלח, אז אנחנו אומרים לו, לך תתקלח עכשיו, כן? בעוד שלפי שיטת הרב עובדיה והרמ"א, כן? אין לו את האפשרות
אין לו את האפשרות. מה אם תשמיש לפי מרן? מה? מרן פסק מפורש לא תשמיש. אסור תשמיש. זה הוא פסק מפורש. שבת זה אפילו בשבת. אפילו בשבת אסור. את לא יכולת ברשבי. כן, פשט הדברים שהוא עושה רגעה. אז מה הוא פוסק כמו? סעיף, הוא פוסק כמו התוספות. תוספות. כן, כמו הרמב״ם בדבר הזה, כן בסדר. זה כמו התוספות, הרמב״ם זה אותו דבר לפי המרן. המשמר את המת, אפילו שאינו מתו, פטור מקריאת שמה ומכל מצוות האמורות בתורה. היו שניים זה משמר וזה קורה, גמרא בברכות דף י"ח. זה מדין העוסק במצווה פטור מן המצווה. זה דין שמוסכם על כולם בעצם. לא צריך להיות קרובו בשביל הדבר הזה. עד כאן סימן שין מם. שמ"א ברוך אדוני לעולם.